בעזרת השם נתחיל לראות תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה למד ג', רבנו קרא לתורה הזאת מי האיש שחפץ חיים. ובתחילת התורה רבנו אומר, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. בדרך כלל שרבנו מתחיל בכזה יסוד, בכללים, זאת אומרת שזה מהיסודות הכי גדולים של החיים שלנו. תמיד צריך לראות איך אנחנו עושים שלום בין אדם לחברו, ורבנו קצת ירחיב את כל הנושא הזה. אבל הכי מצוי אצלנו זה תמיד לבקש שלום בין אדם לחברו. ולפעמים, כדי שיהיה שלום, יש מצבים שהריחוק הוא השלום. אז אם רואים שיש מצב שאם יתקרבו או יעשו השתדלות, זה רק יכול לעורר מתחים ולחצים, אז לפחות לזמן הזה, כל עוד זה לא יתמתק, אז צריך קצת להתרחק. אבל אנחנו באמת צריכים לראות, היסוד, עכשיו בתקופה שלנו, זה יסוד מאוד גדול, כמה שיותר להתרחק ממחלוקות. יש, היצר הרע, הוא מודיע בכל מיני דרכים, שכמעט לאנשים מסוימים הודיע, העולם הבא שלכם תלוי בכמה שיותר תחלקו על זה או על זה, לא משנה. אז אנחנו צריכים לדעת, בן אדם צריך להתרחק כמו בפרט בדור שלנו, בזמן שלנו, מכל נקודה של מחלוקת, צנעה. אם אתה לא מבין משהו, בסדר, אנחנו לא חייבים להבין הכל. ואף על פי שרבנו אמר שצריך ללמד זכות על כל אדם, אפילו מישהו רשע גמור, לא בהכרח שאנחנו יודעים איך ללמד זכות. לכן אם אדם אומר, אני לא יודע ללמד זכות, בסדר, אז מישהו אחר ללמד זכות. לא צריך ללחוץ בזה. אז זה רבנו מתחיל, שצריך לבקש שלום, שיהיה שלום בין ישראל. ומיד רבנו ממשיך, ושיהיה שלום לאדם במידותיו. היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו. אם נשים לב, פה עכשיו רבנו מדבר על שני מיני שלום. שלום אחד זה בין אדם לחברו, בכלל ישראל. אבל רבנו מיד אומר שיש עוד סוג של שלום, זה שלום של האדם בתוך עצמו. רבנו אומר, במידותיו ובמאורעותיו. מה זה? מה הכוונה? בדרך כלל אנחנו לא רבים עם עצמנו, למרות שזה לא בטוח בדור שלנו. יש גם מריבות של אדם רב עם עצמו. אבל על כל פנים, מה רבנו מתכוון? לעשות שלום במידותיו ובמאורעותיו. אומר רבנו שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו בין בעיקו. בין אם הוא בזמן הרחבה וטוב ועכשיו יש חסדים, ובין אם הוא בזמן צמצום ודין וקושי, אז רבנו אומר שלא יהיה לו הבדל בין זה לזה. מה רבנו מתכוון לזה? איך לא יהיה לו הבדל? אם אדם עכשיו מצליח והכל טוב, אז זה מציאות אחת. מצד שני, יש מציאות אחרת, שעכשיו כל ההסתרות והצמצומים והקשיים, ולפעמים זה מלווה באנשים שמשפחים אותנו במרכאות בזמנים האלה. אז מה זאת אומרת שלא יהיה הבדל בין זה לזה? איך לא יהיה הבדל בין זה לזה? לכאורה זה נראה נגד הטבע האנושי. מה זה לא יהיה הבדל בין זה לזה? אז רבנו אומר, תמיד ימצא בו את השם יתברך. היינו, מה שכתוב בתהילים, בשם מעלל דבר באלוקים מעלל דבר. אז רבנו אומר, רבנו מפרש את זה, איך אדם יכול להיות באותה הרגשה, אותה קבלה, בזמנים הטובים ביותר ובזמנים הפחות טובים, או הכי לא טובים. איך זה יכול להיות שוויון, שאצל אדם זה יהיה שווה? אז רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. אך ורק אם הוא מתבונן ומחפש את השם יתברך בזמנים האלה. ככל שאדם מוצא את השם יתברך יותר, נראה מה זה הכוונה למצוא את השם יתברך. אנחנו לא מחפשים אותו במשהו גשמי, זה כמובן משהו רוחני. אז ברגע שאנחנו מוצאים את השם יתברך, אז רבנו אומר, אין הבדל לאדם בין בטיבו ובין בלא טיבו. בלשון עדינה, רבנו אומר, בין בטיבו בין בעיקו, בכל מה שמעיקים על האדם, באמת מצד האדם, יש מדרגה כזאת שאין הבדל אצל האדם, אבל על ידי מה? שימצא את השם יתברך תמיד בתוך הדבר. ככל שאדם יותר מוצא את השם יתברך, כך אין הבדל במאורעות של האדם. אחד הפירושים, שיוויתי השם לנגדי תמיד,
יש את הפירוש הרגיל, שדוד המלך אומר, תמיד ראיתי את שם השם לנגד עיניי. יש עוד פירוש, מה זה שיביתי את השם, שיביתי השם, הכל היה שווה אצלי על ידי השם יתברך. כל המאורעות, הם היו שווים בתוכי, בקבלה שלי, ברגע שהייתי רואה את השם יתברך. לכן הוא אומר, גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא רע, כי אתה עימדי. זה קצת צריך, את הנקודה הזאת צריך קצת להתבונן. בנקודה הזאת, איך, מה זה הכוונה למצוא את השם? לחפש ולמצוא את השם מדבר בכל דבר. כמו שאמרנו, זה ברור לכולנו שאין הכוונה לחיפוש גשמי. יודע שזה לא עניין של חיפוש גשמי, זה חיפוש רוחני ונפשי בתוכנו. אם נתבונן, ורבנו בתוך התורה הזאת קצת נכנס בעומק הדבר, לתוך הנקודה הזאת, אם אנחנו נתבונן, אז למעשה, מה זה נקרא למצוא את השם? למצוא את השם זה, בעיקר, זה כמובן בפנימיות שלנו. והפנימיות שלנו בעיקר, זה אנחנו מרגישים את הדברים במחשבה ובהרגשת הלב. מוח ולב. מוח ולב זה עיקר האיברים, גם הגשמיים שבאדם, ושניהם גם אחראים. המוח אחראי על המחשבות, הלב אחראי על ההרגשות. עיקר המציאות של האדם באמת זה המחשבה וההרגשה שלו. זה עיקר המציאות האמיתית שלנו. אדם יכול להיות בחיצוניות, בטוב הכי גדול בעולם, כלומר, יש לו את התנאים הכי הכי טובים בעולם, אבל ברגע שהוא לא טוב עם עצמו, אין לו שום דבר באמת. אז אדם יכול להיות בארמון של זהב, וזה יהיה בצוהר הכי גדול בשבילו, הוא יהיה במועקות ובמצוקות. אם יש לו דוגמה, לאדם יש חרדות, או יש לו דיכאונות. עכשיו, תיתן לו עכשיו כל יום $1,000,000. את הדברים הכי טובים. מה זה יעזור? אולי זה יעזור לתרופות טובות. זה סמים מטשטשים. הוא יכול לקחת את הסמים המטשטשים הכי טובים בעולם. אבל באמת, לא זה מה שעושה טוב לאדם. מה זה באמת עושה טוב לאדם? כשאדם מאיר בתוכו המוח והלב, שיש בתוכו הערה, הרגשה טובה, שמחה, יישוב הדעת, שלוות הנפש, אז האדם בגן עדן. זאת אומרת, הפנימיות שלנו זה הגן עדן והגיהנום. לא צריך לחפש את הגן עדן בחוץ. הגן עדן זה בתוכנו, הרגשות טובות של שמחה, יישוב הדעת, רצון לתת, אהבה, אז האדם בגן עדן, שאדם בכעסים, אדם בהקפדות, אדם בחרדות, אדם בדיכאונות, אדם בגיהנום. רבנו אומר שמתי אנחנו מרגישים טוב בתוכנו? וזו נקודה מאוד עמוקה, מאוד עמוקה, שתמיד צריך ללכת עם הנקודה הזאת כל החיים שלנו. ועכשיו גם, כל העולם עובר את התהליך הזה בעצם, אנחנו נראה ככה, שיש פה איזו הכנה גלובלית, כלל עולמית, נראה לי שזה קשור לאקלים. עכשיו יש בזה, יש באקלים, יש בעיות, אתם יודעים שיש באקלים הבינלאומי בעיות, אומרים שיש חור באוזון. עכשיו אנחנו צריכים לדעת, כל דבר גשמי בעולם מרמז על דברים רוחניים. אם יש חור באוזון, מה זה חור באוזון? כל האורות של האצילות בוקעים מהאוזן העליונה. זאת אומרת, אם יש חור באוזון, יש איזה בקיעת אורות עליונים, עכשיו יורדת לעולם. לכן, הדבר הראשון זה התגלה, בוא נגיד, זה לא הדבר הראשון, אבל בהתגלה יותר, זה הקורונה. למה? למה זה הקורונה? כי מהאוזן זה יורד לכתר של עולם הצילות. קורונה זה בספרדית, באיטלקית כתר. לכן זה ירד לכתר של העולמות. אז צריך לראות מה הנקודה. הנקודה היא שתמיד למצוא את ההשגחה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בכל מאורעות חיינו. פעם זה היה עצה טובה דרך בעבודת השם. זה היה דרך בעבודת השם. היום זה כבר לא עניין של דרך בעבודת השם, זה פיקוח נפש. זה אי אפשר לסבול ולקבל את מה שקורה היום בעולם, תודה רבה. רק על ידי שממליכים את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו מבינים, תמיד לזכור, עכשיו הרבה מדברים מה אלה עושים ומה אלה עושים, הממשלה וכל מיני דמויות. איך אפשר לקבל את זה? יש לכאורה כאלה שיגונות בעולם, איך אפשר לקבל את זה? רק על ידי פסוק אחד במשלי. לב מלכים ורוזנים ביד השם. צריך לזכור, יש בעל הבית לעולם, אף אחד מהם לא קובע שום דבר, אבל הם מצערים אותנו, מצמצמים אותנו, הם לא מצערים אותנו, לא מצמצמים אותנו. השם יתברך, מעביר דרכם צמצום וצער אלינו. שככל שאדם זוכה לראות בכל המאורעות, זה מה שרבנו אומר,
שתמיד ימצא את השם יתברך, הכוונה, תמיד יתחבר עם הנקודה של ההשגחה הפרטית, של להמליך את הקדוש ברוך הוא על העולם, על הבריאה. הכל זה בעצם מציאות הבורא. אז רבנו אומר, על ידי זה אדם זוכה לשלום במידותיו. מה זה שלום במידותיו? שלום במידותיו זה שלוות נפש, זה שמחה, זה הרגש, זה הערה פנימית שאדם מרגיש. מתי אדם ירגיש את זה? ככל שאדם ימצא את השם יתברך במאורעות חייו, אז על ידי זה האדם ימצא את יגיע בעצם למידה של השלום. עכשיו, היום זה כבר, זה לא פעם עוד היה, נגיד ככה, היה בחירה חופשית. אדם היה רוצה, היה מוצא את זה פה, אדם היה רוצה, זה, אנחנו יודעים, לעתיד, אם אדם היה הולך לדמיונות העולם הזה, לעתיד לבוא, יראו לו שזה היה דמיונות והוא יצטער על זה. אבל היה לו אפשרות, היום כבר אין את האפשרות הזאת. אולי השכה ליום, יומיים, שלושה, והיום מי שרוצה זה, מי שרוצה להתעשר, שיפתח חנות לחומרים מרגיעים, לא משנה איזה, טבעיים, הומופתיים, כל מיני זה. כל העולם רק מחפש את הרגיעה. למה? כי הקדוש ברוך הוא יורד להתגלות בבריאה, הוא יורד. זה, מה זה יורד? הכוונה, הוא מוריד את האור שלו. לכן כל העולם מתבלבל מכל מה שקורה. אז הבן אומר, שלום, שזה מה שאנחנו באמת מחפשים, זה האושר הפנימי, השלווה הפנימית, שמחה, ההרגשה שאנחנו רוצים לתת לזולת, כי זה חלק, גם כן נקודה מאוד חשובה בתוכנו. אי אפשר רק על ידי שמוצאים את השם יתברך בכל מאורעות חיינו. והבן אומר, בסדר, אוקיי, זה הכלל. מה הדרך? אז הבן אומר, ואי אפשר למצוא את השם יתברך בכל דבר, אלא, ועל ידי מה ימצא השם יתברך, בין בטיבו בין ביקו, על ידי התורה הנקראת שלום, כמו שכתוב במשלי וכל נתיבותיה שלום, ועל ידי הצדיקים שנקראים ברית שלום. ומחמת זה יכול לאהוב את השלום בכל מקום, אין בתוכו, ויכול להיות שלום בין ישראל ולאהוב זה את זה. הרבנו קודם כל אומר, בכללות, מה הדרך להגיע לבחינה הזאת שנקראת שיוויתי השם לנגדי תמיד? מהי הדרך? אז הרבנו אומר, אי אפשר רק על ידי התורה והצדיקים. וזה צריך לדעת כלל גדול. הרבנו לא אמר פה איזשהו משהו בסתם, זה יסוד מאוד גדול שאי אפשר למצוא. האדם לא יכול להגיע לשלום הפנימי שבתוכו, וממילא גם אי אפשר להגיע שיש שלום בישראל. כשאדם אין לו שלום בתוכו, אין שלום בחוץ. זה מיד הוא רב עם כולם, הוא רב עם עצמו. האדם קם בבוקר, הוא רב עם עצמו, אז האדם הראשון שהוא יפגוש, הוא יתחיל לריב איתו. את המריבה הפנימית הוא ישליך החוצה. אז הבן אומר, איך אפשר להגיע לשלום? רק על ידי התורה והצדיקים. בוודאי שהמושג הזה שהתורה והצדיקים זה העומק בתוך עומק, והתחברות עם זה ברובדים עמוקים מאוד. אבל באופן כללי, דבר ראשון צריך לדעת, שהבן אומר התורה והצדיקים זה עינוח. מה הכוונה עינוח? מי שמגלה לנו את התורה זה הצדיקים. אז אנחנו אומרים, התקשרות עם הצדיקים זה התקשרות עם התורה. לכאורה, הרבה פעמים מי שקצת לא כל כך קרוב לחסידות בכלל, או בפרט לברסלב, אז מקשים את הקושייה הזאת. למה בחסידות העמידו כל כך את היסוד הגדול של העניין של הצדיק? למה כל כך העמידו את זה לכאורה? מה שטוענים הרבה פעמים, יש לנו ספרים, יש לנו גם רבנים שילמדו איתנו את הפשט של התורה. נלמד את התורה. מה זה העניין של הצדיק? אבל באמת זה טעות גדולה הדבר הזה. כי הצדיק מאיר בתוכנו את התורה. דבר ראשון, אדם יכול ללמוד תורה, אבל גם באוניברסיטה לומדים, גם אפילו קבלה לומדים באוניברסיטה. יש פרופסורים לקבלה. אז זה יאיר לאדם? בוודאי שזה לא יאיר לו. זה צריך, התורה, היא צריכה להאיר בתוכנו. בלי הצדיקים, התורה לא יכולה להאיר בתוכנו. זה יסוד מאוד גדול. הרב שליטה כותב בספר יש מוהר"ן, אז הוא אומר שיש, והצדיקים מאירים בתוכנו את התורה, אבל יש מצבים של הסתרה בתוך הסתרה, בפרט בדור שלנו. וזה להאיר בהסתרה שבתוך הסתרה זה רק צדיק האמת יכול להאיר. הנקודה של הצדיק האמת זה שמאיר לנו את אור השם, את התורה, את העצות, נותן לנו את הדעת, זה רק
זה רק הצדיק האמת יכול להעיר לנו את זה בתוכנו. מדוע? למה דווקא הוא יכול? כי לפני שהוא עובד איתנו, הוא חייב לעבור את כל המעברים שלנו, והוא זכה למצוא את השם יתברך בתוך כל המעברים האלה. אם לא, אז הוא לא הצדיק האמת. יכול להיות שהוא צדיק. אנחנו לא חס ושלום פוסלים אף אחד, חלילה. ועמך צדיקים כולם. אבל להעיר לנו, המושג בברסלב, צדיק האמת, זה להעיר לכלל הנשמות. זה הכוונה צדיק האמת. אז רבנו אומר בתורה A, בחלק שני, בלקוטי מוהר"ן, שהצדיק חייב לעבור את כל הצמצומים של כל הדור שלו. ולהמשיך שם רוחניות אלוקות. רוחניות אלוקות הכוונה, הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא בכל הצמצומים שעוברים עליו. ברגע שהוא מוצא, הוא יכול להעיר את זה לכולנו. לכן המושג של הצדיק זה לא חס ושלום דבר נפרד מהתורה. הוא מאיר לנו את התורה. וככל ש... עכשיו, מה זה עניין של ירידת הדורות והעקביים? הירידת הדורות והעקביים זה הכוונה יותר ויותר הסתרה. לכן באמת זה לא איזושהי פחיתות לנשמות שעוברות את העקבת הדמשיכה. זה רבי צדוק הכהן ועוד ספרים כתובים. אדרבה, זה נשמות מאוד גבוהות שיכולות לסבול כזאת הסתרה גדולה. אבל אנחנו חייבים סיוע. והסיוע זה הצדיק. צדיק מאיר בנו. לכן כתוב ש... אז הרב כותב באש מוהר"ן, אז הוא כותב שם שיעקב אבינו שלח את יוסף לשכם. ולגלות, וגם בספר מאור ושמש הוא כותב את הנקודה הזאת, אבל בהיבט אחר, מזווית אחרת הכוונה. אז האחים ידעו לעשות ייחודים, כוונות ותפילות, לגלות ברוך שם כבוד מלכותו. מה זה לגלות ברוך שם כבוד מלכותו? זה תפילות וזה התחזקות רוחנית לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלהם. מה הוא שלח את יוסף? להשלים להם לעולם ועד. כל מה שיוסף היה צריך לעשות איתם. ואם הם היו מתאחדים איתו ביחד, המאור ושמש כותב, אם הם היו מתאחדים איתו ביחד, לא היו חולקים עליו, הם היו יכולים להביא את התיקון לעולם. יוסף עם האחים ביחד יכלו להביא את התיקון לעולם. מה החידוש במילים לעולם ועד? מה החידוש? ברוך שם כבוד מלכותו, שאדם, ברוך השם, נמצא באיזושהי בחינת הערה, הוא נמצא באיזושהי בחינה בעבודת השם, אז הוא מגלה את מלכות השם. זה האחים היו במדרגה הזאת. ברוך שם כבוד מלכותו, זה שם כבוד מלכותו, זה גם ראשי תיבות שכם, לכן הם הלכו גם לשכם. לכן הם היו בשכם. אז כשאדם נמצא באיזושהי, יש לו סיוע, יש לו איזה, אפילו לא עכשיו בשיא הגדלות, אבל בכל אופן יש לו סיוע. כלומר, סיוע זה בעצם שיש לו הערה פנימית. זה הכוונה סיוע. איפה הקושי הגדול? בעולם ועד. מה זה עולם ועד? עולם, הלשון עולם זה מלשון העלמה. כשהעלמות מתגברות, לעשות שם איחוד. איחוד זה הכוונה לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות האלה, זה הכי קשה. לכן, הוא שלח את יוסף כדי שיוסף יגלה להם לעולם ועד. אז זה מה שמאור בשמש כותב, והרב כתב, אומר את זה באש מוהר"ן, בספר אש מוהר"ן אומר, שיוסף הלך לגלות להם שהשם יתברך נמצא איתם גם בעולם ועד. גם בכל העלמות. בכל דור ודור הצדיקים הגדולים, אם זה אבות הקדושים, שבעת הרועים, משה רבנו, כל הצדיקים, הם לגלות לנו אור בעולם ועד. ומתי זה העולם ועד הכי גדול? העלמה הכי גדולה זה העקביים. זה עקבת הדמשיכה. לכן, זה מה שרבנו אומר, אי אפשר להגיע לשלום, לנקודה של השלום, זה אלא על ידי התורה והצדיקים. אז זה, דיברנו על הנקודה של הצדיק, שהוא מאיר לנו את זה. פה נגיד משהו כללי, למרות שהוא אולי אפילו קצת פשוט, אבל בכל אופן, תמיד צריך קצת לחדד את הנקודה הזאת, ומצד ההתבוננות, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ואת הבריאה ואת העולם, שבאופן כזה, שאנחנו יכולים להתבונן, בין אם זה על החיים שלנו, בין אם זה על המציאות סביבנו, בין אם זה על החוכמה שסביבנו, זה המדע והטבע וכן הלאה. יש המון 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 רובדים ואפשרויות להסתכל על זה. וזה כל המערכות מחשבה שיש כבר מבריאת העולם. שיש איך להסתכל על העולם, איך להסתכל על הבריאה. אבל צריך לדעת, מי שרוצה לדעת את האמת על העולם ועל הבריאה, אז צריך ללמוד, אז צריך לדעת. האמת נמצאת רק בתורה. זה, אם אנחנו ניקח את זה, אז אנחנו יודעים, ברוך השם אנחנו יודעים שזה כוס. אז להגדיר את זה בצורה אמיתית, יש דרך אחת. זה כוס. זה הגדרה אמיתית. עכשיו, אם נשאל כמה הגדרות לא אמיתיות אפשר להגדיר את זה? אין סוף. אין סוף אפשרויות. חללית. זה גלקסיה.
זה מחשב, אפשר, אין סוף אפשרויות. וכך צריך ללמוד מהכלל הזה, שיש אין סוף עולמות מחשבה, רובדי מחשבה, איך להסתכל על העולם, על החיים שלנו, על המציאות, על הטבע, על המדע, על החוכמה. אין סוף אפשרויות. התורה זה הדבר היחידי שזה האמת. זה הדבר היחידי שזה אמת. ובאמת, אם העולם היו יודעים, בעזרת השם, יבוא משיח צדקנו, יגלה את זה, יראו כמה שנים ומאמצים השקיעו בלדעת כל מיני דברים, והכל הם היו קוראים שורה אחת. פשוט היו הולכים לשמוע, אפילו בוא נגיד, לא לכולם יש זמן לשבת ללמוד כל היום. לך תשמע דף היום עם 3/4 שעה, אפילו לא שעה, שלא יהיה כבד. 3/4 שעה, היית לומד דף היום, היית רואה את כל החוכמות של כל העולם, היית כבר מקבל את זה ב3/4 שעה של הדף היום, כבר היית מקבל את הכל. הייתי דבר יפה, יש איזו תופעה בחלל, יש איזו תופעה שזה יקראת אסטרואידים, בלשון שלנו זה נקרא כוכב שביט. עכשיו, אף אחד לא יודע מה זה, זה תופעה פלאית. במדע זה תופעה פלאית הדבר הזה, לא יודעים כלום. ומאוד חבל, היו פותחים את הגמרא, הגמרא בכמה שורות הייתה מסבירה, מיליארדים של דולרים השקיעו בחקירה של הדבר הזה, ויש איזה יהודי, תלמיד חכם מאוד גדול, וגם מדען גדול, הוא חזר בתשובה לפני 45 שנה, אז הוא היה אסטרופיזיקאי מאוד גדול, פרופסור בכל המקומות הכי בכירים בעולם, אז הוא כותב, הוא מביא את כל החקירה המדעית, הוא רואה כמה מיליארדים השקיעו, וכל התוצאות שהם הגיעו, זה כתוב ב2-3 שורות בגמרא, בכל המהלך הזה. אז זה מה שרבנו אומר, צריך לדעת, כשאנחנו מסתכלים על העולם, על החיים שלנו, על כל מיני, לא משנה על איזה רובד אנחנו מתבוננים, אם זה דרך התורה, פשוט יודעים את האמת, רואים את האמת. ברגע שאנחנו עוזבים רגע את התורה, מיד אנחנו מגיעים למעשה למחוזות של דמיונות. זה דמיונות מתוחכמים, זה לא דמיונות פסיכיאטרים. לעתיד לבוא, משיח יגלה שגם זה היה פסיכיאטרי, אבל בינתיים זה עוד לא פסיכיאטרי, זה אפשר לתפקד עם הדמיונות האלה, אבל כל זה זה טעויות, טעויות. וכמובן שהנפקמינה הכי גדולה זה לגבי החיים שלנו. טוב, בסדר, אכפת לי מה, כאילו אדם אומר, מה אכפת לי בדיוק תנועת הכוכבים, איך זה בדיוק זה, חוקי הכוכבים, זה לא משנה לי כל כך, אין לי איזה כוח נפקמינה. אבל בחיים שלנו, בחיים שלנו תראה לדעת, ככל שאנחנו זוכים לאמץ את העניין של התורה, בפרט, כפי שהצדיקים האמיתיים מלמדים אותנו, כל החיים שלנו משתנים. כל המציאות שלנו משתנית. ניקח דוגמה אחת. היום, בכל החברה, בכל העולם, ובפרט בארץ, אחד הדברים זה שזה, אם פוגעים בך, מעליבים אותך, אסור לך לשתוק. איך קוראים לזה? מי ששותק ומי שלא מגיב? פרייר. פרייר, כן. עכשיו, לכאורה, למה הוא נקרא פרייר? מה, לכל דבר יש איזה מקור, מה המקור של המילה הזאת בכלל פרייר? לכאורה זה מאנגלית חופשי, נכון? זה בפשטות המובן. צריך לדעת, באמת זה נכון. אדם ששותק לביזיונות, הוא נהיה חופשי מכל הכבלים של הדמיונות של העולם הזה. זה מה שרבנו אומר, בתורה ו'. זה, אדם מרגיש שברגע, אני אשתוק על איזה ביזיון, הכל יתמוטט. הפוך, הכל נבנה, לא הכל מתמוטט. אבל מה? היצר הרע מטעה אותנו, זה כתוב בגמרא, יש את הסיפור, אני יודע, שהזכרנו אותו כמה פעמים, עם מה שהיה עם דוד ואביגיל. עכשיו, דוד, היה לו שם טעויות וכן הלאה, אז היא העמידה אותו על המקומו. אבל מה היא אמרה לו? הוא טבע אותה לדבר עבירה והצילה אותו מזה, אביגיל. מה היא אמרה לו בסוף? אמרה לו, אדוני נלחם מלחמות השם. אדוני נלחם. אז כתוב בספרים, מה זאת אומרת אדוני? היא אמרה לו, תשמע, אם אתה עובר כאלה ביזיונות, כאלה רדיפות, עוטפים אותך, רוצים להרוג אותך, והרי בעלה, זה היה נבל הכרמלי, הוא ביזה אותו מאוד, מבזים אותך כאלה ביזיונות, ואתה מוכן לקבל את כל זה בשתיקה, אם כך, כל המלחמות שלך זה מלחמות השם, ואדוני ימלוך על כל עם ישראל. אם אתה הולך במהלך כזה, אתה תמלוך על כל עם ישראל. וחז"ל אומרים, היא הייתה נביאה, היא אמרה לו דברי נבואה, כמו שאנחנו יודעים, זה גם מתקיים, הדבר הזה. אז היא אמרה לו, מאיפה אני יודעת שאת מלחמות שלך זה מלחמות השם, ומאיפה אני יודעת שאתה תמלוך על כל ישראל, על זה שאתה מוכן לקבל ביזיונות באהבה.
וזה בדיוק הפוך. אחורה הוא היה יכול להגיד, השכל שלנו היום זה בדיוק הפוך. אז זה קצת רובד יותר עמוק בחיים שלנו להתחבר עם נקודת האמת. אז הבן אומר שעל ידי התורה ועל ידי הצדיקים, הם מלמדים אותנו איך למצוא את השם יתברך בכל מקום, בכל המאורעות של החיים שלנו. קודם אמרנו את זה, קצת נחדד את הנקודה הזאת, שהיום צריך לדעת, אנחנו נמצאים במלחמה. תמיד האדם נמצא בעולם הזה במלחמה. אבל עכשיו אנחנו רואים שהמלחמה מתעצמת. בכל הרובדים זה מתעצם. יוסי אמר זה, שכל שנייה כל המהלכים משתנים. זה פחות או יותר, ככה הסדר... זה ממש מרגישים. היום אמרתי למישהו, אמרתי לו, ישבנו ברכב, וזה היה שם הכפתור שמגביר את המוזיקה. אמרתי לו, איך קוראים לכפתור הזה? הוא אומר לי, ווליום. אמרתי לו, תדע לך, כמו שיש ווליום למטה, יש גם ווליום למעלה. כל יום מגבירים קצת את הווליום של המעברים. אתה יודע לדעת, איך אנחנו מתמודדים עם זה? עיקר ההתמודדות זה לא בחוץ. לפעמים צריך לפעול בחוץ, אני לא אומר שלא. אבל עיקר ההתמודדות זה לא מה שעושים בחוץ. זה העיקר העיקרים זה איך אנחנו מסתכלים נכון על הדברים. איך אנחנו שופטים את הדברים בצורה נכונה. לכן הבעיה היום זה אופטיקה. זה הבעיה. זה צריך את המשקפיים הנכונות איך להסתכל. ולכן ברחוב פושקינה, לא זוכר את המספר, פתחו אופטיקה אומן. צריך לדעת, צריך לקחת מהצדיק את המשקפיים הנכונות. ואם מישהו נוסע לחנוכה, לא משנה מתי, אפשר גם להתפלל מהארץ, אם הוא לא יכול לנסוע, לבקש מרבנו שהוא יהיה האופטיקאי שלנו. שלא ללכת לאופטיקאים אחרים. זה רק אופטיקה אומן. הצדיק מלמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים ולמצוא את השם יתברך. זה התיקון. אז אומר רבנו, ש... ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. והנה יש שני מיני ימים, ימי טוב וימי רע. כמו שכתוב, שלמה המלך אומר בקהלת, ביום טובה יהיה בטוב וביום רע ראה. אנו שאדם צריך להסתכל שם היטב היטב. מה הכוונה? בימי טובה יהיה בטוב, זה מובן. הטוב האמיתי זה התורה, זה המצוות, תפילה, עבודת השם. אז בימי טובה, שמאיר לנו התורה והמצוות, להיות שם, זה ברור, זה מובן מאוד, הדבר הזה. אבל מה הכוונה ששלמה המלך שאומר, בימי רעה ראה. אז רבנו אומר, רבנו מפרש את זה, בימי רעה ראה, תתבונן בפנימיות את הטוב הגנוז בתוך הרעה הזאת. זאת אומרת, אין רעה אמיתית בעולם. מה שאנחנו חווים, שאנחנו אומרים שקשה, רע, לא טוב, לא מצליחים, זה מצד המעטפת החיצונית של המציאות, של ההנהגה כלפינו. לכן אומר שלמה המלך, תהיה חכם, תראה, ראה, מה זה ראה? ראה זה, תסתכל בפנימיות הדבר, ואתה תמצא שיש, בכל רעה יש טוב גנוז. זאת אומרת שבעצם הרע הוא לא סיבה, הוא לא מציאות אמיתית, אלא הוא דרך להגיע בעצם למשהו יותר פנימי, שזה הכל לטובה. ואדרבה, והטוב שנמצא בתוך הרעה, יותר גדול מהטוב הגלוי. אז לכן הוא גנוז. זה מבחינה, בהמשך הבן אומר, זה מבחינת האור הגנוז. האור זה לראות טוב. האור הגנוז זה לראות טוב. אז יש אור גלוי, שאנחנו יכולים לראות את הטוב, אז זה בדברים שקל לראות אותם. והאור הגנוז זה לראות שגם ברע יש טוב. לכן, וירא אלוהים את האור כי טוב. ויקרא לאור יום ולחושך קרא לילה. אז התורה מציינת לנו, גם רבנו מביא את זה, וזה מובא הרבה בספרים. שביאמר אלוקים, וירא אלוקים את האור כי טוב, שהאור זה דעת, כי זה האור הגנוז, בבריאת העולם, זה לא האור שהיום מאיר לנו, זה האור, מה שהקדוש ברוך הוא גנז ביום רביעי לבריאת העולם, והאור הזה זה דעת, זה אור רוחני, והאור נקרא טוב, כי על ידו אנחנו מוצאים שהכל לטובה. שכל המציאות שלנו זה הכל לטובה. אז רבנו אומר שצריך להסתכל. איך אדם יכול למצוא
למצוא את השם יתברך, את הטוב הגנוז שנמצא בתוך, בתוך הרע, הרי אחרי הכל זה קשה, זה קשה, כי מה שברגע שאנחנו עוברים את המציאות הזאת, להגיד את זה שיש טוב גנוז בכל רעה, זה אפשר להגיד את זה. זה גם לא הכי קשה להגיד בעולם, להגיד את הדברים האלה. אבל כשאנחנו נמצאים בתוך ימי רעה, אדם עכשיו נמצא באיזשהו מצב של צמצום נוראי. עכשיו זה, הפסיד מישהו עקץ אותו $1,000,000, וזה כל הכסף שיש לו. לך תמצא עכשיו את הטוב הגנוז בזה. הוא אומר, אני מוכן לעשות את זה. אחרי שאני אטפל בו כראוי, וכולל הקדס, והכסף יחזור, אני ודאי שיגיד שהכל לטובה. אבל עוד לפני שזה מגיע, באותו רגע, ודאי שזה קשה מאוד מאוד, הבחינה הזאת. אז רבנו אומר שהצדיקים שנקראים מלאכיו, גיבורי כוח, עושי דברו, אלה שמתגברים על יצרם. אלה שמתגברים על היצר שלהם, הם יכולים למצוא את הטוב הגנוז בכל רע. זה צריך קצת להבין, מה הכוונה, ולמה דווקא התגברות על היצר, בוא ניקח יצר של תאווה תחילה, תאווה הידועה. אז ככל שהיצר הרע יותר גדול בדבר הזה, יותר קשה למצוא את השם יתברך שם. לכאורה, מדוע זה קשור זה בזה? מדוע זה קשור? צריך קצת להתבונן בנקודה הזאת. למצוא את השם יתברך, זה הכוונה להרגיש בלב איך הכל לטובה. להרגיש שמחה, שמח בייסורים, מקבל את כל זה באהבה, זה צריך להרגיש את זה בלב. מה, איפה הקושי הגדול? כשאנחנו מקבלים את הצמצום, שמה להיות בשמחה, זה, בקושי אנחנו מחזיקים את עצמנו בשמחה, לא בצמצום. עוד עכשיו, עוד מביא עוד צמצום, איך נחזיק את זה? זאת אומרת, אם נשים לב, המיקוד של הדבר, זה ההרגשות שבלב שלנו בעצם. מה אנחנו מרגישים בתוך הלב שלנו, שמה זה בעצם, הכל מסובב סביב הנקודה הזאת. צריך לדעת כלל גדול, היצר הרע של התאוות הגשמיות, זה כמובן, זה תאווה ידועה, תאוות אכילה, תאוות ממון. אפשר להוסיף לצד הזה גם כבוד, אהבת כבוד וגאווה, כל זה קשור. העולם הרגשי שלנו נהיה עולם רגשי חלש. זאת אומרת, בספרים הקדושים זה נקרא הנוקבה שבגופנו. אנחנו נהיים מאוד רגישים, מאוד פגיעים, מישהו רק לא חייך אלינו לפי הסדר הרגיל של הבריאה, אנחנו כבר יכולים יום שלם להסתובב איזה, בחלישות הדעת מהדבר הזה. זאת אומרת, הפגיעה בעצם, המסך, זה הרגישות שיש בלב יתר על המידה. עד שזה מגיע, זה מתחיל מרגישות, אחר כך מגיע לרגש, אחר כך מגיע להצפה רגשית, אחר כך זה עולה. הצפה רגשית היא נמצאת בלב. עכשיו, פעם אמרנו שמי שיודע, בלב יש שתי צדדים. ימין, שמאל. חדר עלייה. ימין, שמאל. לשתיים יש איזה. ואז מה שקורה, שמתמלא הלב ברגש, אז מה קורה? אתם יודעים מה קורה? תכניס לכלי יותר מדי מים. מה יקרה לכלי? המים יתחילו לצאת החוצה. הרגש מתחיל לצאת החוצה, ואז הוא מטבעו עולה למעלה. הטבע שלו זה לעלות למעלה. הוא מאש, גבורות, אז הם עולים למעלה. עכשיו, יש שני מיני. למה הלב מחולק לשתיים? כי יש שני מיני רגשות. יש רגשות עדינים, יש רגשות של אש. הרגשות של האש, הכעס והקפדה נמצאים בצד השמאלי, הרגש של הפחד, העצבות, זה נמצא בצד הימני, וכשהימין עולה, אז זה נקרא צונמי, ככה קוראים זה בלשון המקצועית, צונמי, עכשיו מים עלו. אם זה קורה בצד השמאלי, זה נקרא התפרצות הר געש, זה אש יוצאת החוצה. עכשיו, לאן כל זה עולה? בין אם זה צונמי, בין אם זה לבה, לאן זה עולה? עולה למוח, עולה למוח, מתחיל להשפיע על המוח של האדם, חפש את כל האשמים, עד שמגיעים לזה שאין אפילו אדם אחד אגון בעולם. זה מישהו פעם אמר לי שהוא לא מצא אפילו בן אדם אחד בכדור הארץ שהוא בן אדם ישר, ומזל, זה היה שיחה של 7 דקות, הוא הגיע לכל כדור הארץ. אמרתי, אם הייתי מעריך איתו בשיחה, הוא היה חוזר בהיסטוריה, מבריאת העולם לא היה בן אדם איזה. זה בעצם הלבה שעולה למוח. אז המוח חושב על פי הלבה. הוא לא חושב על פי המציאות האמיתית שלו. לכן, כשהצדיקים,
שהצדיקים מתגברים על העץ הרע, מה בעצם? הם שולטים על ליבם. זה מה שהגמרא אומרת. רשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. הכוונה זה הולך על הנקודה הזאת שהם שולטים על העולם הרגש שלהם. אז אין הצפות רגשיות מהלב אל המוח. כשיש הצפה, שהלבה או הצונמי מגיע למוח, הוא מפעיל את כל המערכות במוח. יש פיוזים מיוחדים במוח, היום זה כתוב בספרי המדע, כבר חקרו את זה, יש משוואות מתמטיות. לפי הצונמי, כמה פיוזים זה מדליק במוח. זה תלוי, זה... היום אתה רואה, יש אנשים שזה מדליק להם, אז מישהו דיבר עליהם לא יפה, מוצאים אקדח ויורים בו. זה... ככה הם מבינים שצריך לעשות בדבר הזה. הנקודה היא, הצדיקים שהם התגברו על היצרה, ממילא הם שולטים על הלב. אז מאיפה המוח חושב? אנחנו מכירים שהמוח חושב בעצם עולם הרגש שלנו. אז מאיפה המוח שלהם חושב? מאיפה המחשבות שלהם? אז צריך לדעת כלל גדול, המוח הוא כמו ממוצע. או שהוא מקבל מלמעלה או שהוא מקבל מלמטה. אם הוא לא מקבל, הצדיק ששולט על הלב, פשוט המחשבות שלו הן באות מלמעלה. זה הוא פותח את הצינור למעלה. מה קורה? ברגע שהוא חושב, שאנחנו חושבים מעולם הרגש שלנו, סגרנו פה. המוח לא יכול לקבל יותר מדי מחשבות. הבא, חושבים מעולם הרגש, אז נסגר למעלה. אז עכשיו כל המחשבה היא פה, בפנים. אבל הצדיקים שתקנו בעצם את כל, את כל היצרים, את כל הרגשות השליליים שבתוכם, אז הם פותחים בעצם את המוח שלהם לקבל את האור מלמעלה. זה החוכמה מעין תימצא. עין זה כתר, זה מעל האדם. זה כמו, יש מעל האדם, מעל הראש של האדם, יש כמו בייגלה כזה שמקיף אותנו. ואם אנחנו נקיים במוח, אז הוא מקבל אור מלמעלה. אם אנחנו לא נקיים מלמעלה, גם את הכתר הזה אנחנו מקלקלים. למה? כי ברגע שמחשבות עולות למוח, איך זה פועל היום? אתם יודעים איך זה פועל? המוח משדר את זה לזה. למקיף מעל הראש, המקיף מעל הראש משדר את זה ישר ללוויינים, זה נקרא הענן, הוא מקבל את כל האינפורמציה, במהירות האור הוא מחזיר לאדם, מעצים את כל הדמיונות שלו פי 300, זה על פי כללים של, זה משחות מתמטיות הכל, כל הדברים האלה, לכן כל התחום היום נקרא מדיה, שם מדמה, זה מגביר את כל הדמיונות שבאדם, אבנו אומר שהצדיקים שהם גיבורי כוח לעשות דברו, הכוונה שולטים ביצרון, ככה הרבה נאמר, משולטים ביצרה שלהם, הם מוצאים את השם יתברך בכל מקום. מדוע? כי ברגע שיש צמצום, והוא בימי רעה רע, הוא מתבונן, הוא מיד מקבל את המחשבות, הוא מקבל מלמעלה. הוא מקבל את זה מלמעלה, אז כל המערכת עכשיו, מה שהוא חושב זה גם משפיע לו על הלב. אז מה הוא, כשהם מקבלים מלמעלה, מה מקבלים בעצם מלמעלה? לראות את השם. אז מוצאים את השם בכל מקום. לכן רבנו אומר שהצדיק יכול, הצדיק יכול לגלות את התורה, התורה הגנוזה ואת האור הגנוז בכל מציאות. בכל מציאות, וצריך לדעת, הכלל, הכל הולך על פי מה שקורה לנו בתוך הלב. זה משם הכל בעצם נפעל בתוכנו. ותמיד צריך לזכור, אדם זה, שאדם לוקח מתאבות העולם הזה, בוודאי שאנחנו בתוך מלחמה גדולה, אנחנו בדור כזה שזה כל הזמן זה מלחמה על כל דבר ודבר, וזה לא, זה לא לוקח לו שנה ולא שנתיים ולא 10 שנים וגם לא 30-40 שנה, זה מלחמה, אנחנו בדור כזה, אמרו יתי ולא חמינה, המוראים אמרו שיבוא משיח ולא נהיה בכזה מלחמה גדולה, העיקר זה להילחם. עכשיו כשאדם נלחם, אז זה לא שאנחנו כבר במדרגת רבי שמעון בר יוחאי ודעת רבנו ולקבל את אור אלוקי ישר לתוכנו, ודאי שזה לא הולך, אבל ברגע שאנחנו נלחמים מסייעים לנו, יש סיוע לעצם העובדה שאדם רוצה ומשתדל, אז משמיים מסיים לו. אז למרות שבוודאי שאנחנו לא נקיים בתאוות ולא נקיים בעולם הרגש שלנו ויש לנו בלבולים, אבל בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. אם משמיים רואים שאדם משתדל, מסיים לו בדבר הזה ולא נותנים לו לטעות וליפול בבחינה הזאת. אז הרינו אומר שעל ידי זה, על ידי זה אנחנו בעצם ואנחנו עושים את ההשתדלות שלנו וההתקשרות שלנו עם הצדיקים שזכו להתגבר על העץ הרע שלהם, אז אנחנו זוכים שבסופו של דבר לא נטעה ולא ניפול מכל זה, בסופו של דבר נתברר לנו כל הדבר הזה. וזה מה שרבנו אומר, ובימי רעה ראה, שבימי רעה נפתח לאדם אפשרות לראות מה שהוא לא יכול לראות בימי טובה. ובימי טובה יהיה בטוב, הכוונה תעסוק,
תלמד, תתפלל, תשיג מה שתשיג. ובאמת, האור, האור הרוחני, האור האלוקי, השגחה הפרטית שיש בימי רעה היא יותר גבוהה. יותר גבוהה. יש לשון ברבנו ארי, אני קצת אומר את זה קצת אחרת, אבל אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר שלפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אור מאוד מאוד גדול לעולם, ואי אפשר לגלות את האור הזה כפי שהוא, אז מה הוא עושה? אז איך אפשר? אבל צריך לגלות את זה, הגיע הזמן, אז מה הוא עושה? מלביש את זה בחושך. אז פתאום יורד חושך לעולם, יורד בכלל או בפרט, יורד לנו חושך. שאנחנו לא יודעים שבתוך החושך הזה יש אור יותר גדול, הוא כל כך גדול שחייב היה לעשות לו איזה צמצום והסתרה. אז מי יכול לגלות את האור? הוא משה ניגש אל האלוקים, אל הערפל אשר שם האלוקים. הצדיק יכול לגלות שם. אז זה מה שרבנו אומר פה. רבנו אומר, ויש, רבנו אומר, כי, לפני זה, כל זה, זה בעצם, כל המהלך זה לגלות את החיבור ואת הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שרבנו אומר, זה השלום הפנימי, והחיבור והקשר שלנו זה לגלות את אהבת השם שבתוכנו. וצריך לדעת שבאמת, באמת לאמיתה, כל ההשתוקקות שלנו, זה בעצם כל ההשתוקקות של כל נברא. כל נברא. ומכל הנבראים, בוודאי האדם היהודי, שנתן לנו נשמה אלוקית, כל ההשתוקקות שלנו באמת, כולם, זה דבר אחד, זה נקודה אחת. זה נקרא היחידה שבנפש. זה הנקודה הפנימית ביותר בנפש שלנו, שהכל בעצם אנחנו פועלים. מהנקודה הזאת אנחנו מחפשים דבר אחד, אהבת השם. אנחנו רוצים לחזור, תראו נראה את זה, לאיחוד, לחיבור, לקשר שיש לנשמות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה אין אדם שמחפש משהו אחר, צריך לדעת. יש רק מחלוקת, אתה רואה, יש מחלוקת בגמרא, בהלכה, רבי עקיבא, רבי ישמעאל, חולקים. אז משם משתלשל שיש מחלוקות גם בדור שלנו. יש אומרים שמוצאים את זה בתאילנד, את אהבת השם. יש אומרים שהודו זה עדיף. יש אומרים שיש סוגים של פטריות. יש אומרים מיליון דולר בעובר ושב, אני אמצא את זה. כל אחד זה שיטתו. זה, צריך לקבל את זה, צריך לדעת. בעם ישראל יש כיתות, דעות שונות, דרכים שונות. אז זה בסדר, אבל כולם רוצים דבר אחד. זה גם זה שעושה, נוסע לעשות איזה שיגעון, אז גם כן הוא מחפש את השם בתוך זה. אז רבנו אומר, זה אהבת השם. עד עכשיו רבנו דיבר איתנו על מהלך אחד. עכשיו רבנו פותח בנקודה הזאת עוד מהלך. רבנו אומר, כי יש שני מיני אהבות. אחת היא אהבה שבימים, כמו שאומר, וכל מה שדיברנו עד עכשיו, זה נקרא אהבה שבימים. זאת אומרת, שאדם מתגבר על היצרה, שאדם מתקשר עם הצדיקים, שאדם מתחבר עם התורה, אדם זוכה על ידי זה לגלות אהבה, את החיבור הפנימי בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אבל כל זה נקרא אהבה שבימים. אבל רבנו אומר, אבל יש אהבה אחרת, וזו אהבה שהיא בין, רבנו אומר, היינו אהבה שהיה בין ישראל אביהם שבשמיים קודם הבריאה, שהיו ישראל עדיין בדעתו ובמוחו. למשל, רבנו נותן דוגמה, שיש אהבה שהאב אוהב את בנו, שכל אדם יכול להשיג את האהבה הזאת, שיש בין אבא לבן. אבל רבנו אומר, אבל יש אהבה בין האבא לבן, שהבן עוד לא נולד. אז איפה הבן היה אם הוא לא זה? אז רבנו אומר, הוא כבר היה בכוח במחשבה של האבא. ודאי שרבנו אומר פה דברים נעלמים נוראים מאוד. זה כל סודות הבריאה, מה שרבנו אומר בכמה שורות הקצרות האלה. רבנו אומר פה דברים מאוד עמוקים. רק מה שלעניין שלנו, לנקודה שלנו, רבנו אומר שיש אהבה שהייתה בין ישראל לקדוש ברוך הוא קודם הבריאה. זה צריך להבין את זה, מה המקור של זה, מה ההבנה שלנו בדבר הזה, כמה אנחנו יכולים להתבונן בנקודה של אהבה שהייתה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא קודם הבריאה. למעשה זה סוד מאוד גדול העניין הזה, הוא מובא קצת בספרים הקדושים, זה מובא קצת הנקודה הזאת. בפשטות, הבעל התניא מייחס, הוא אומר את הנקודה הזאת מזווית אחרת, מכיוון אחר, על פי דברי חז"ל, ישראל עלו במחשבה תחילה. שימו לב, הוא אומר במוח של האבא, הבן כלול במוח של האבא, כך כביכול במוח של הקדוש ברוך הוא,
לשון אנושית, אז זה דברים רוחניים. וכביכול ישראל עלו במחשבה תחילה, כבר היינו כבר ב... היה איזה חיבור וקישור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שנקרא במוח כביכול. זה ישראל עלו במחשבה תחילה. יתר על כן, יש קצת יותר פירוט בספרים הקדושים. אחד מהספרים שמביא את הנקודה הזאת זה בעל הסולם. יש שם איזה דיוק שבעל הסולם מדייק מתוך עץ חיים של רבנו ארי. מה שהמסקנה שהוא מגיע, זה שלמעשה לפני בריאת העולם, בכל מיני שלבים, בכל מיני אופנים, לפני בריאת העולם, היה חיבור בין כל הנשמות, וכל אחד היה את החיבור הפרטי והמיוחד שלה עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא התענוגים העליונים שהיו קודם הבריאה, ובייחוד הזה ובתענוגים האלה לא היה שום חסרון. זה מציאות שאנחנו אפילו לא יודעים ולא מבינים, אבל שם למעלה הנשמות היו בשלמות שאין בה שום חסרון בשלמות הזה. ושהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז מה הוא ברא בעצם? את העלמה, שזה הסיבה לחסרונות. הוא ברא את החסרונות ואת העלמה. זה היה ברמה שווה? כל אחד היה הוא ברא לשם ברמה? אני אגיד לך, זה שאלה לא פשוטה. זו שאלה שצריך לעיין בה. אם נספיק, צריך להיכנס לנקודה הזאת כדי שלא נסתה, אבל זה נקודה עמוקה, מה ש... זה לא תשובה כן או לא, כי יש בחינות שכן ויש בחינות שלא. לכן צריך קצת לעיין בנקודה הזאת. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם ברא את המציאות הזאת של החסרון, של העלמה, שאנחנו ירדנו לתוכה, וגם זה צריך לדעת, זה היה ב... השתלשלות, זה לא היה בבת אחת זרקו אותנו מהייחוד העליון למציאות הזאת. אחרת היינו, כל תינוק, אם זה היה בבת אחת, כל תינוק היה מת מיד. איך שהוא היה רק רואה, רק פותח את הידיים, לא פותח את הידיים, רק נושם את האוויר. האף שלו היה מרגיש את המולקולות של העולם הזה היה מת מיד. לא יכול לסבול את זה. אי אפשר היה לסבול את זה. כי ברגע שהנשמה מרגישה את האור שהיה לפני הבריאה, או לפני שהנשמה באה לעולם, היא מיד לא יכולה להישאר פה. אפילו שנייה אחת היא לא יכולה להישאר פה. הנועם מלימלך אומר דבר נפלא מאוד, אומר שחזל אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, שני הדיברות הראשונות, כל עם ישראל מתו. נכון? ידוע, מדרש ידוע. אומר הנועם מלימלך, למה הם מתו? מה הסיבה? אומר שהתגלה כזה אור של השם בבריאה, הנשמות לא יכלו לסבול את הגוף. הם פשוט ברחו מהגוף. הם אמרו לקדוש ברוך הוא, לא. הזכרת לנו מה יש בבריאה, לא מוכנים לסבול את העולם הזה. לא יכלו לסבול בשום פנים ואופן לסבול את העולם הזה. אז אומר הנועם מלימלך חידוש נפלא מאוד, אומר, אז איך, מה זה טל תחייה? נתן להם טל תחייה, הרי לכאורה היה פה מקום של בחירה. הם אומרים, לא רוצים את העולם הזה, לא מוכנים להישאר פה. רוצים להיות איתך לגמרי. אז מה זה הטל תחייה? אז אומר הנועם מלימלך שהטל תחייה זה שהקדוש ברוך הוא הראה לנשמות מה אפשר להרוויח מהמציאות של העולם הזה. ואז התרצו הנשמות לחזור לגופים. זה חידוש נפלא מאוד. שמה? ובאמת, רבנו אומר, האהבה הזאת, רבנו קורא לפה, זה אהבה שבדעת. שזה בתחינת השעשועים העליונים, זה הייחוד שהיה בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, עכשיו, זה כמו שהאבא הוליד את הבן, אז באמת בחיים, האבא אוהב את הבן, הבן אוהב את האבא, אבל לא חיים את החיבור ואת הקישור שהיה במוח. זאת אומרת, בבחינה העליונה. למה? כי בעולם הזה יש הסתרות, יש צמצומים, יש לא תמיד מסכימים אחד עם השני. זה, עוברים פה מה שעוברים. אז אי אפשר שתתגלה האהבה השלמה הזאת, בעולם הזה אי אפשר שתתגלה האהבה הזאת. אז אומר רבנו, ודאי שבעולם הזה זה לא מתגלה. אבל לעתיד לבוא, נחזור למדרגה הזאת. אז פה כמובן מתעוררת הקושיה העצומה. זה שיבוא משיח צדקנו, נתחיל לחזור. זה לא מיד גם כן. כמו שלא מיד ירדנו, גם לא מיד נעלה. בשלבים זה יהיה. אז נחזור לאהבה, לאהבת קדומים. לאהבה הקדומה, לשעשוע העליון, לתענוג השלם הזה. אז מה מתעוררת? איזה שאלה מתעוררת? אם כך, בשביל מה כל זה? אז אפשר צריך לעשות את הסיבוב הזה. אם נחזור למקום שהיינו, אז אפשר צריך את כל הסיבוב הזה. צריך ש... בוא נדלג על כל השואה, כל האיסורים, כל הצער, מי צריך את כל הזה? ודאי שהעומק, עומק הדבר, שהבריאה לעתיד לבוא, היא תתחדש בחידוש כזה, בהתחדשות כזאת, שאותם תענוגים שהיו לפני הבריאה, יהיו
נחזור לתענוגים האלה, אבל בהתחדשות גדולה מאוד, שאת ההתחדשות הזאת אנחנו בעצם בונים פה בעולם הזה, במציאות שלנו בעולם הזה, בקושי, בהתמודדות, בצער, אנחנו בעצם בונים, המקובלים קוראים לזה קישוטי קלה. קישוטי קלה זה כביכול, בלשון משל כמובן, כמובן כביכול אתה מביא קלה, לקלה, יש החתן והקלה, זהו מאוד מצאו חן בין אחד בין השני, מאוד רוצים לבנות בית, הכל הכל טוב, הם באים וזהו, החליטו לעשות חתונה. תראו לכם שהקלה עכשיו מגיעה לערב החופה שלה עם השמלה שהיא בדרך כלל מלקה את הבית. למה לא? מה? שמלה דווקא יפה, צנועה גם, היא מגיעה עם זה. עכשיו, כולנו מבינים שזה לא... זה מאוד לא מתאים הדבר הזה. יש בגדי קלה, קלה מתקשטת לקראת החתונה. אז המושג של קישוטי קלה, רבנו ארי כותב שזה סודות מאוד גדולים, זה להמשיך אורות רוחניים מאוד מאוד עליונים, הקישוטי קלה. כל הבגדים של הקלה, אנחנו הגברים, אנחנו לא יודעים מה האישה עוברת כל היום. עד שהבת שלי לא התחתנה, לא תיארתי לעצמי מה היא עוברת ביום חתונתה. זה, קודם כל זה 7-8 שעות להיות במכון, רק כל הטיפולים, ולקנות לה את התכשיטים, כזה מתחיל מהתכשיטים, אחר כך לסדר את השיער, ואחר כך ללבוש את הבגדים, זה לא, זה לא צריך. אז לכאורה, אי אפשר להקל עליה. לא, זה צריך לדעת, הכל זה אורות רוחנים עליונים שהיא מתלבשת בהם, זה לא דבר פשוט, כל הדבר הזה. אז זה, אנחנו עכשיו מכינים בעצם, את הקישוטים, זה נקרא קישוטי קלה, מכינים מציאות חדשה לגמרי שתתגלה לעתיד לבוא, שתתגלה לעתיד לבוא. אז רבנו אומר כך, אז יש אהבה שבדעת, זה אהבה מעל הימים, מעל הזמן, מעל המקום, שזה בחינת האור, התגלות האור הגנוז, האור הגנוז. יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה להתבונן בה, שכולנו היינו שמה. אף אחד מאיתנו לא זוכר את המקום הזה. אני זוכר. בסדר, אז כמעט כולם. אני אגיד לך, גם בפשטות, גם אם אדם חווה חוויות רוחניות מאוד פנימיות, מאוד גבוהות, באמת לאמיתה זה גם זה לא זה. בסדר, זה... על כל פנים, נקודה חשובה להגיד בזה, שאנחנו לא זוכרים את זה, בסדר, אנחנו, לא משנה, הרוב העולם לא זוכר את זה, לא משנה, אולי יש כאלה שזכו להתגל זה. למרות, בסדר, כי לא יראני האדם וחי, זאת אומרת, אדם לא יכול להישאר בחיים עם זה. מה? טוב, אז אוקיי, אז בוא נעזור את זה, בסדר? בסדר, בוא נעזור את הנקודה, כי זה ממש... אז על כל פנים, אנחנו לא זוכרים את זה. אומר רבנו ארי, הקדוש, יסוד מאוד גדול. כל חוויה שאדם חווה מאותו רגע שהוא עלה במחשבה תחילה, ואם יש זמן לפני זה, עוד זמן לפני זה, לעולם לא נשכח מהאדם. מה הכוונה לא נשכח? בתודעה, במודעות שלנו, אנחנו לא זוכרים את זה. אבל רשימו של החוויה ודאי שקיים בתוכנו. זאת אומרת, בעצם כולנו באיזשהו מקום, כמובן, במקום מאוד מאוד פנימי, בתוך הנפש שלנו, כולנו זוכרים את המקום הזה ויודעים מהמקום הזה. רק נשכח מאיתנו, זה נשכח מאיתנו. ומכיוון שזה קיים בתוכנו, זה גם פועל וזה מניע אותנו. הדבר הזה, וכמו, הזכרנו זה כמה פעמים בעבר, שלמעשה כל התשובה בדור שלנו היא בנויה על היסוד הזה. מה עשו לאדם? הרי כולנו יודעים שכל אחד היה באיזשהו סוג אחר של שיגעון, בחלקיק שנייה לפני שהוא חזר בתשובה. כל אחד היה לו את השיגעון שלו. היקום הוא מאוד רחב, אז אפשר לנסוע בחלליות לכל מיני מחוזות דמיוניים, כל אחד לפי בחינתו. ופתאום בן אדם בשנייה אחת משנה את כל דרכו. מה הכוח שפעל? איך זה פעל שאדם ברגע אחד שינה את כל דרכו? זה מאוד פשוט. המהלך הוא מאוד פשוט.
הקדוש ברוך הוא פשוט הזכיר לאדם ניצוץ אחד, אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים, מהאהבת קדומים הזאת, מהאהבה שבדעת. באותו רגע אדם בלי, עוד לא מבין בכלל מה קרה באותו רגע. פשוט הוא, מאותו רגע רץ לאיזה, פספס איזה יהודי שנראה לו שהוא מבין משהו בדעת, ואומר לו, תגיד לו, מתי עם ישראל קיבל את התורה? מה לעשות בשביל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? לא אם צריך להתחבר, מה האמת? הדור שלנו לא שואל מה האמת. איך מתחברים עם האמת כבר? אדם יודע את האמת, הוא כבר בא, הוא שואל איך מתחברים עם האמת הזאת. מדוע? כי הזכירו לאדם את הבחינה הזאת שהאהבה שבדעת, היא מיד מתקנת את הכל. כשזה מאיר, זה באותו רגע זה מתקן את הכל. כי כל השבירות הן בימים. כל השבירות יכולות להיות באהבה שבימים. באהבה שבדעת אי אפשר לפגוע. זה בחינת האור הגנוז, אז אי אפשר לפגוע בבחינה הזאת. ואז מיד האדם עולה לגמרי מהמקום שלו, אבל אם זה היה קבוע, אז לא היה לנו בחירה. בסדר, אז הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו, הקדוש ברוך הוא עלה אותנו, אבל הוא רוצה את העבודה שלנו. לכן, זה מאיר התנוצצות של המקום הזה לתוך האדם, לתוך הנשמה שלנו, אבל הוא מסתלק. אבל בכל אופן נשאר רשימו של הזיכרון, עכשיו לא הרשימו הקדום, הרשימו פה בעולם הזה, שאנחנו פתאום נזכרים כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, מרגישים את זה, אז זה מאיר, כשאנחנו מרגישים את זה, זה מאיר לנו. כשזה מסתלק, אנחנו לא מרגישים את זה, מה קיבלנו? אנחנו זוכרים שיש כזה דבר. ואז אנחנו מוכנים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעצם, לעשות את הכל כדי לחזור לדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר, הנקודה של אהבה שבדעת. רבנו כמובן ממשיך פה, יש פה עוד כמה וכמה נקודות, אבל קצת לקשר את זה לעניין של חנוכה, שכל העניין של חנוכה זה אהבה שבדעת. זה, הזכרנו את זה לפני שבועיים או שלושה, שכתוב בשם הספר הרוקח, הוא היה מבעלי התוספות, רבי אליעזר מבומיזה, והמהר"ל מפראג, תולדות יעקב יוסף, שהיה תלמיד של הבעל שם טוב, הם כותבים את היסוד הזה, פסחן מקורויץ, אבני שכר ועוד, הם כותבים שכל העניין של חנוכה זה נקרא אור הגנוז. הם מביאים ראיות, את מהלכים מאוד עמוקים בנקודה הזאת להסביר מדוע זה נקרא אור הגנוז. ולמה הקדוש ברוך הוא העיר בעצם בחנוכה את העניין של האור הגנוז? כי כל העניין של חנוכה, אבני שכר מביא את זה בעריכות גדולה, שכל העניין של חנוכה זה להיקווה את הדמשיכה. זאת אומרת, כל הדורות קיבלו את העניין של חנוכה מאז שזה קרה. ממלחמות היוונים, כל הדורות היה אחת חנוכה, אבל עיקר תכליתו של חנוכה זה להיקווה את דמשיחא, כי זה הנשמות שנפלו לרגלים, לעקביים, והעקביים, לפי מה שדיברנו קודם, זה עולם התאוות ועולם הרגש המבולבל והאחור והמוצף, זה נקרא עקביים. מאוד קשה להאיר את הנשמות שנפלו לתוך זה, כי המקום הוא תופס, הוא לוקד את האדם. זה מה שכמו שאמרנו כמה פעמים, זה העניין של ההתמכרות, זה כי תמכור עבד עברי. זה ממכר עבד, כל העניין של ההתמכרויות זה שאדם נמכר להיות עבד לתאוות של העולם הזה. ובדור שלנו, התאוות הן מאוד מאוד חריפות, זה קשירה מאוד חזקה. כדי לעזור לנשמות של הדור שלנו, חייבים להאיר מבחינת האהבה שבדעת, מבחינת האור הגנוז, וזה מה שממשיך את זה לכל השנה, זה העניין של חנוכה. לכן, רבנו ארי כותב ש... מה שכתוב בגמרא, עד מתי מדליקים נר חנוכה? עד מתי אנחנו יכולים להדליק את האור הגנוז שמאיר בתוך הנר של חנוכה? עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה רגל מן השוק? רגל. זה הנשמות שנפלו לעקביים, זה רבנו ארי כותב בשאר הכוונות. זה הנשמות שנפלו לעקביים, בעקביים, לאן הם נפלו? לשוק, זה המקומות החיצוניים, זה כל השווקים. לא, שאף אחד לא יחשוב שאנחנו מדברים דווקא על שוק הכרמל, לא זה, זה בכלל, זה כל הרחובות היום זה בעצם השווקים, זה השוק הזה, כל הנשמות נפלו לתוך זה, אנחנו מאירים את זה. לכן, כתוב שזה אור מאוד מאוד גדול, אור מאוד מאוד גבוה שמאיר, וברגע שאנחנו מקבלים את ההערה הזאת, מה נתקן, שבוע שעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת, מה נתקן בתוכנו, בעולם בכלל, בעולמות ובתוכנו, אז רבנו ארי מאוד מעריך שנתקן מידת ההוד.
זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. אז פתאום מתעורר בתוך האדם לראות את החסדים, להרגיש את החסדים של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו נוכל להרגיש את החסדים של הקדוש ברוך הוא, צריך להראות לנו אור הגנוז. כאלה מסכים יש לנו על בלב להרגיש את השמחה ואת ההודעה לקדוש ברוך הוא, שרק רק בסוד האור הגנוז אפשר זה אפשר להעיר לנו. רק נגיד קצת איזה נקודה מעניינת בדבר הזה, שהגמרא אומרת, לא הגמרא אומרת, סליחה, זה בעיקר מי שמחדש את כל החידול, רבנו הרי מגלה שם יסוד מאוד גדול, ש מתתיהו ובניו הם תקנו את מידת ההוד. מתי נפגמה מידת ההוד? מתי זה נפגע? זה בשעה שהמלאך נאבק עם יעקב אבינו. ותקע כף ירך יעקב, הוא נגע והגע בכף הירך. אז אנחנו יודעים שהוא נגע לו בגיד הנשה. ואומר, ורבנו הרי מסביר מה זה הנגיעה הזאתי, בוודאי שהמלחמה של יעקב אבינו עם המלאך היה אין סוף סודות יש בזה, אבל זה פגם במידות רוחניות. וזה, אומר רבנו הרי, זה פגם במידת ההוד, ומתתיהו למעשה כך. הדיוק, רבנו הרי אומר, זה פגע גם במידת הנצח וגם במידת ההוד. הנצח זה הרגל הימנית, וההוד זה הרגל השמאלית, ולכן הוא פגם גם בימנית וגם בשמאלית. אבל עיקר התיקון שנשאר לנו לעשות זה ברגל השמאלית, זה מידת ההוד. למה? כי שמואל הנביא תיקן את מידת הנצח. לכן כתוב אצל שמואל הנביא, נצח ישראל לא ישקר. אז מכיוון ששמואל הנביא תיקן את מידת הנצח, אז לכן מה שנשאר לנו עכשיו זה בעיקר את מידת ההוד. עד הגאולה אנחנו מתקנים את מידת ההוד, והלכה למעשה זה להרגיש, לעושה כל התורה הזאת, שהקדוש ברוך הוא טוב איתנו ולהודות לו, בין בטבעו בין בעיקו, בכל המצבים לראות את הטוב של הקדוש ברוך הוא. זה הכי קשה, זה הדבר הכי קשה. ומתתיהו ובניו תקנו את זה לשמונה ימים, ולכן כתוב וקבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל, כי הם תקנו את בחינת מידת ההוד. אז אומר רבנו הרי, מתי זה נפגם? מתי זה היה הפגם הזה? שהמלאך נאבק עם יעקב אבינו. בנגיעה הוא פגם בשתי המידות האלה. זה מאוד מעניין לראות פה איזה נקודה בדבר הזה, שבגמרא, הגמרא שואלת שאלה. בתורה כתוב, ויגע בכף ירך יעקב. לפי מה שכתוב בתורה, בכמה רגליים הוא נגע בו? רגל אחת. רגל אחת הוא נגע בו. עכשיו, יש לזה נפקמינה מאוד גדולה. מדוע? כי אנחנו צריכים לדעת באיזה רגל הוא נגע בו, בימינית או בשמאלית. למה היא נפקמינה? לדעת את, איזה גיד הנשה לאסור. לאסור את הרגל הימנית, את הגיד הנשה שברגל הימנית של הבהמה, או ברגל השמאלית של הבהמה. לכן הגמרא בחולין דנה בנזה. אז כתוב במשנה שחכמים, תנא קמא אומר, אוסרים בין את הרגל הימנית, בין הרגל השמאלית. אומרת, מביאה הגמרא, ברייתא בשם רבי יהודה, שרבי יהודה אומר, והדעת נוטה שרק רגל אחת אוסרים, הרגל הימנית. אז מה זה הדעת נוטה? הגמרא שואלת, מה זאת אומרת? יש לך איזה סברה ודעתך נוטה שזה, או שאתה אומר, הדעת נוטה, כלומר זה דעת תורה, ודאי הרגל הימנית. הגמרא דנה בכל השאלה הזאת, והגמרא אומרת שבוודאי הכוונה שזה דעת תורה. זאת אומרת, הדעת נוטה זה לא סברה להגיד את זה, אלא זה דעת תורה אמיתית, זה רק הרגל הימנית. שואלת הגמרא את השאלה, למה תנא קמא או חכמים אומרים את שתי הרגליים, ורבי יהודה אומר רק את הרגל הימנית. מאיפה זה? תביאו מקור לדברים. אז הגמרא אומרת שלפי רבי יהודה יש כמה תירוצים, נגיד תירוץ אחד. לפי רבי יהודה, המלאך היה נדמה ליעקב אבינו, הוא חושב שהוא תלמיד חכם. זה נדמה לו כתלמיד חכם. ואז יעקב אבינו בענווה ובשפלות שלו אמר, אם הוא תלמיד חכם, אני צריך שהוא יהיה מהצד הימיני שלי. אז המלאך היה מצד הימיני שלו. ואז הם נאבקו, אז לכן הוא נגע ברגל הימנית של יעקב אבינו. ככה אומר, זה אחד ההסברים למה רבי יהודה אומר שזה דווקא היה ברגל הימני. והחכמים אומרים שהמלאך
בא ונאבק עם יעקב אבינו, הוא בא אליו מאחורנית, הוא תפס אותו, לפת אותו, את יעקב אבינו מקדימה, לכן הוא נגע בשתי הידיים שלו, גם בימנית וגם בשמאלית. זה לדעת חכמים. כמו מי אנחנו פוסקים הלכה? כמו חכמים, עושים גם את הרגל הימנית וגם הרגל השמאלית. על פי הסוד, הדעה כמו מי, מה רבנו ארי אומר? רבנו ארי אומר שעל פי הסוד, זה באמת צריך, יש, היה קלקול גם לנצח וגם לעוד. אבל יש שם מעריכות, אז צריך להסביר את הנקודה הזאת. כן, זה נכון, אבל נדייק. זה יעקב ורחל העליונים. זה סוד השכינה, רבנו הרי מסביר. שזה היה בימין של יעקב ובשמאל של רחל. זה בסוד השכינה. שמאל של רחל זה הוד? מה? שמאל של רחל זה הוד? תמיד שמאל זה הוד, וימין זה נצח. יש שם עיון בכל הנושא הזה. אבל נשים לב שלכאורה, רבנו ארי שמגלה את הפנימיות, ואנחנו רואים שגם כל הספרים הקדושים, הכל הולך שזה באמת עיקר הפגם הוא בהוד. זה כל הספרים הקדושים, אומרים שאנחנו צריכים בעיקר לתקן את ההוד. אז לכאורה יש שאלה. כי תנה, כל תנה שאומר תורתו תורת אמת. רק מה, אם לא פסקו להלכה, אז לא פוסקים להלכה, ולא שהוא אמר דבר לא אמת. תנה לא אומר דבר לא אמת. זה, הרבנו ארי מסביר שכל אחד מהתנאים, הם היו כל כך בדבקות, מדרגה רוחנית כל כך גדולה, שאין מציאות שהתנה אמר דבר לא אמת. זה אור אלוקי, התורה שלו זה אור אלוקות. אז רואה, זה לא מובן. אז לפי רבי יהודה, איך רבי יהודה אומר, עם כל העבודה שלנו, כל התיקון שלנו, זה תיקון מידת ההוד, איך רבי יהודה אומר שכל הפגם היה רק בימין, רק במינת הנצח. מבינים את השאלה? זה רבנו ארי אומר, שכל תנה אומר את התורה שלו לפי השורש הרוחני שלו, אחרת הוא לא היה תנה. נזכור מה שהגמרא אומרת, הקטן שבתנאים מחיים מתים, זה לא דברים פשוטים. התנאים הם, יש מקום שכתוב על חלק מהתנאים שהם היו ממש מלאכים, בגדר של מלאכים. לכן התורה שלהם זה תורת אמת. אז צריך לשאול את השאלה, לפי רבי יהודה, למה רבי יהודה אומר, שלכאורה לפי רבי יהודה יצא שאין פגם בהוד, כל הפגם הוא רק בנצח. איך זה יכול להיות? אנחנו יודעים שכל העולמות, לפי כל הספרים הקדושים, הכל נפגם בהוד. אז איך לפי רבי יהודה יצא שכל הפגם הוא בנצח? אבל כמו שאמרנו בשם רבנו ארי, שכל צדיק, כל תנה אומר את התורה לפי שורש נשמתו. מה השורש נשמתו של רבי יהודה? לפי השם מרמז את זה. יהודה הרי נקרא, הפעם הודה את השם. כל העניין של רבי יהודה זה רק לראות את הטוב, זה העבודה שלו כל החיים. לכן אצלו בבחינה הפרטית שלו אין פגם בהוד. כי כל העניין של רבי יהודה זה רק לראות את הטוב. לכן הוא אומר, הצדיק אומר, והוא צריך ככה להגיד את התורה, לפי שורש שלו אין שום פגם בשום דבר, זה הכל לטובה, אז אין פגם בהוד. לכן הוא פוסק הלכה, אומר, הוא מבין את כל הסוגיה הזאת, בנקודה הזאת. אמרנו, קצת ראייה, מה שאמרנו שזה על דרך האפשר, זה פלפול הדאורייתא, זה לא כתוב, אמרנו את זה על דרך האפשר. אבל קצת להביא ראייה, שרבי יהודה היה בבחינה הזאת, פעם דיברנו על זה, שיש שיחה ידועה בגמרא במסכת שבת. השיחה הידועה שרבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי דיברו מעניינה של אותו אומה. שזה הכוונה לרומאים. ובעקבות שרבי שמעון בר יוחאי גינה את הרומאים, הוא ברח למערה. הגמרא במסכת שבת דף למד ג' מביאה את כל הסיפור הזה. שם אומרת הגמרא, זה אחת הקושיות הכי גדולות על המהלך של הסוגיה שם, שם אומרת הגמרא, רבי יהודה אמר, בוא ראה כמה נעים מעשיה של אומה זאת. עשו שווקים, בנו קשרים, בנו מחצאות. רבי יוסי שתק, לא דיבר כלום, רבי שמעון בר יוחאי אמר, מה, איזה שבחים זה? כל מה שעשו, עשו לטובת עצמם, להנעת עצמם. ואז זה הגיע למלכות הדברים שלהם, ואז אמרו, לכן רבי יהודה יהיה ראש המדברים בכל מקום. הוא שיבח אותנו, יהיה ראש המדברים בכל מקום. הקושייה הראשונה, והיא הכי קשה פה בגמרא, זה איך יכול להיות שרבי יהודה, רבי יהודה בר אילאי משבח את הטוב שיש במעשים של האומה הזאת, של הרומאים.
זה, זה יכול להיות. קודם כל, זה מכמה צדדים זה קשה. קודם כל זה קשה בסברה. הרומאים היו כמו הנאצים עם השם המזכם. אז היה, הם חיו בערך פחות מ-100 שנה אחרי החורבן, התנאים. השיחה הזאת הייתה פחות, אתה יודע כמה הם הרגו בשנים האלה? מיליונים הם הרגו, הרומאים. זה שואה, הם עשו שואה בארץ. מי היה, תחשבו עכשיו אחד מגדולי ישראל הגדולים שבגדולים, משבח את הנאצים שתשמע, הם הקימו מוזיאונים יפים, הם עשו, זה לא יעלה על הדעת בכלל כזה, זה סברה. דבר נוסף, הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת שלעתיד לבוא, מלכות רומי, הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם. מלכות רומי בא לפני הקדוש ברוך הוא. הוא אומר להם, מה יש לכם להגיד? על מה אני צריך לתת לכם שכר? בנינו מחצאות, בנינו שווקים, בנינו קשרים. אז מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? הכל עשיתם בשביל עצמכם. והם יוצאים בבושת פנים מהבית דין של מעלה. כתוב בגמרא את הדבר הזה. אז מה יוצא? שהשיחה של רבי יהודה ורבי שמעון, זה השיחה של מלכות רומי עם הקדוש ברוך הוא. ומה שרבי שמעון אמר, זה מה שהקדוש ברוך הוא עונה להם. איך יכול להיות שרבי יהודה בא ומאמץ את הטענה שלהם? זה לא מסתבר הדבר הזה. זה מדבר על ההנהגה של השם, לא על... בסדר, אנחנו רוצים... אני יודע שזו התשובה, אני רק רוצה לחדד, לראות איך זה, למה, את עומק הדבר. לא רק להגיד זה במימה, בעלמה. אז זה באמת נכון. רבי יהודה דיבר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והדיוק, הדיוק זה שלכל אורך הסוגיה הזאת, מתחילתה ועד סופה, לא מוזכר רומי בכלל בגמרא. לא מוזכר המילה רומי, אלא בוא ראה כמה, זה מתחיל ככה, בוא ראה כמה נעים מעשיה של אומה זאת. ולאחר מכן, רבי שמעון גינה, מי גוזר עליו מיטה? המלכות, לא כתוב רומי. המלכות גוזרת עליו איזה. זה הכל באמת שיחה רוחנית עליונה מאוד, ואומה, פעם הזכרנו את זה, שאומה זה גימטריה 52, זה שם בן, זה הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם הזה. זה מה שרבי יהודה כל הזמן לכל אורך הדרך, הנקודה שלו, בוא ראה כמה נעים מעשיה של אותה אומה. הנהגת שם בן, שזה הנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם, אחרי החורבן, בוא תמצא בכל דבר ודבר את הנקודה הטובה, את האור הגנוז בכל דבר ודבר. ורבי יהודה ידע לעשות, היה בבחינה של, היה תנא שעבד לפי שורש נשמתו, אז הגיע לכזאת שלמות, הוא לא רואה פגם במידת העוד, לכן הוא מפרש את כל הסוגיה שהמלאך בכלל לא נגע באיזה. רק לחזק את הנקודה הזאת שרבנו הרי כותב בשאר הגלגולים שרבי יהודה היה מה תשעה תלמידים של ההידרה, של רבי שמעון בר יוחאי. אז אומר שמה, רבנו הרי מזכיר, מעשרה תלמידים, רבי לזר, רבי אבא, רבי יהודה, אז אומר שבכל התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, שהיו איתו בהידרה, בעומק הסודות של התורה, כולם היו מצד נשמות החסדים. מה זה נשמות החסדים? זה רק לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. עוד חיזוק לדבר, אנחנו אמרנו את זה בהמצאה, אז לכן אני מחזק את זה, שלכן רבי יהודה הזה. שמה, רבנו הרי, לא שמה, במקום אחר בשאר הגלגולים הוא כותב, שיש תנאים, כמו אתם הזכרנו את זה, שיש תנאים ששורש נשמתם היה מבחינת המלאכים. זאת אומרת, הם היו מבחינת מלאכים בעולם הזה. רבי ישמעאל כהן גדול. שעולה למעלה, שואלים אותו, לך תשמע מה אומרים מאחורי הפרגוד. מי שומע מה אומרים מאחורי הפרגוד? מלאך. אז יש רבנו הרי בשאר הגלגול מסביר שיש נשמות של צדיקים שמצד שורש המלאכים, לכן היא מבחינה מאוד גבוהה. והוא אומר שרבי יהודה הוא מהנשמות האלה, שמבחינת המלאכים, והוא מביא ראיה, רבנו הרי מביא ראיה. כתוב במסכת שבת, שרבי יהודה היה מתכונן לשבת, והיה טובל במקווה, מתרחץ, והיה מתעטף, כלומר מתלבש בבגדים לבנים, והיה דומה למלאך השם צבקות. אז אומר הארי הקדוש, שזה לא עכשיו איזה הרגשה, איזה תיאור באלמה. מה שהגמרא אומרת, ודומה למלאך השם צבקות, כי שורש משפטו זה מבחינת המלאכים. אז לכן, רבי יהודה זה הבחינה שזה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. הוא מבטל על ידי ההסתכלות, הראייה הטובה שלו, הוא מבטל את כל הכוח של הקליפה. זאת אומרת, צריך להיות צדיק שבאמת חי שאין בכלל פגם בהוד. אז הוא יכול להעיר לנו, אנחנו כן פגומים בהוד, אבל הוא יכול להעיר לנו את הנקודה הזאת. לסיום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת.
התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.